שלום עליכם רבותיי, היום יום חמישי לסדר פרשת וישב תפשין עין בית. עוד נאמר כמה פירורים בענייני היסח הדעת בתפילין. כבר למדנו שאפשר לסמוך על המקילים כרבנו יונה והראש והטור, שהדין של היסח הדעת זה לא ממש שאסור לשכוח לגמרי, כי סוף סוף לא ניתן התורה למלאכי השרת, אנחנו סך הכל בני אדם. לכן הראשונים האלה קבעו שעיקר הדין של היסח הדעת זה שלא ינהג בשחוק וקלות ראש כשהתפילין עליו. זה מה ש... אבל זה כולה. כלומר, מי שמחמיר תבוא עליו ברכה. עכשיו השאלה היא האם יש מקום להחמיר יותר מזה. התשובה לכאורה יכולה להיות כזאת. כפי שאמרנו, ודאי שהירא את דבר השם, הירא את דבר השם, פסוק בתורה, ודאי שיחמיר בזה לכתחילה, שלא רק יימנע משחוק וקלות ראש כשתפילין על ראשו, אלא כמו שאמרנו אתמול, שינסה לזכור כמה שאפשר שהתפילין עליו. וכבר אמרנו שחוץ מזמן, משני זמנים, בזמן שאדם עוסק בתורה, ודאי אין לו, הוא לא צריך לזכור שהתפילין עליו, כי הוא שקוע כבר במחשבותיו עם הקדוש, עם להבין את התורה. וגם כן בתפילת 18 לא מחייבים אותו לזכור שהתפילין עליו ולא להסיח דעתו מהם, בגלל שהוא עכשיו דעתו היא קבועה עם במחשבותיו עם הבורא יתברך. אבל בשאר המקומות ודאי שכדאי להחמיר, שלא לשכוח שהתפילין נמצא עליו, וזה מה שנקרא לפשוטו של עניין הדין של היסח הדעת. ולכן אמרנו אתמול שטוב שיכתוב, כמו שהביא כף החיים בשם החסד לאברהם, שכדאי שיהיה לכם כתוב בפניכם, כתוב כוונת תפילין, ככה מונח לפניכם על הסידור, וככה תוכלו תמיד כל הזמן בזה שאתם רק מסתכלים על זה, זה כמו שאתם נזכרים בתפילין. אבל אם אי אפשר, אז אפשר גם לסמוך על המקילים כמו שאמרנו מקודם, וגם כן זה טוב מה שקבעו לנו, שבשעה שאומרים וקשרתם לאות על ידיך לנגוע בתפילין של יד, כשאומרים ולטוטפות בין עיניך לנגוע בתפילין של ראש, וככה גם אפשר לצאת ידי חובה מהעניין הזה. בכל אופן, למה בכל זאת כדאי להחמיר? בואו נסתפק במה שאמרו הראשונים, הטור, הראש, מה, יש לנו יותר מרבנו יונה? למה יש עניין להחמיר? אז כבר הזכרנו שעל פי הארי הקדוש, אם אדם מסיח דעתו מן התפילין, זה פגם גדול, זה פגם גרוע, ביג דיפקט. וכבר הסברנו את העניין הזה, ואין כאן המקום לחזור שוב, שיש כאן ניתוק של מחשבה מהעולם הרוחני. ולכן צריך לשים לב גם לדברי הארי. אז לכן אמרנו שהירא את דבר השם, מי שחרד לדבר השם ודאי שישים לב גם כן לדברים האלה, ודאי שישים לב גם כן לדברים האלה, נכון? ובפרט שיש לנו אחד מגדולי הפוסקים, אחד מגדולי התלמוד שקמו בכל הדורות, השאגת אריה עליו השלום, רבי אריה לב, והוא מחמיר מאוד בעניין הזה, מבלי שיזכיר דווקא שזה מפני הארי הקדוש. יש עוד סיבה למה כדאי להחמיר, משום דאיקה בזה פסידה הרבה. אם אדם, הרי אמרנו אפשר רק להקל, נכון? אפשר להקל כדעת הראשונים האלה, שזה רק עניין של שחוק וקלות ראש. אבל למעשה אמרנו שכדאי להחמיר. עכשיו למה? למה כדאי להחמיר? בגלל שיש כאן הפסד מרובה. יש כאן הפסד מרובה. מה ההפסד? אפילו נניח אתה באמת נזהר שלא יהיה קלות ראש ושלא יהיה שחוק בשעה שאתה מניח תפילין, אבל בכל זאת כיוון שאדם מוכתר בתפילין אז הוא מקושר לעולם של רוחניות. אז כיוון שבהיות פגם היסח הדעת מביא עצמו לידי ניתוק, אז ההפסד הוא גדול. לכן ודאי שכדאי להחמיר, אלא שאין כאן עבירה, רק שיש אולי אתה מאבד רווח הרבה, טובה גדולה.
ככה גם כן כתב בקף החיים שם בסעיף קטן ג' בשם האליה רבה, אחד מהפוסקים הגדולים שבדורות שהיו לפני ב-400-300 שנה. אז ודאי כל בעל נפש, ככה הוא כותב, כל בעל נפש יחמיר. וכמה פוסקים שהסכימו עמו בזה. כן, אנחנו נותרנו רק עם העובדה שמה שכתבו הראשונים שאמרנו זה כולה גדולה, אבל ודאי שאדם כדאי לו להיזהר שישים לב כל הזמן שהתפילין על ראשו, חוץ מתפילת י"ח וכשהוא עסוק בתורה. כלומר, עוד שאלה בנידון הזה שקשורה לעניין של היסח הדעת. באמת זה שאלה שקשורה לעניין שלי. קודם כל יש כאן שאלה, סופר סתם, אדם שיושב וכותב ספר תורה, האם הוא יכול לכתוב ספר תורה כשהוא מעוטר בתפילין? זה לא שאלה טובה? שאלה טובה. הרי לכאורה כל אחד יגיד לך ודאי, אלא מה, זה אדרבה, נפלא. אני אגיד לכם את האמת, עודה, ואולי אפילו אבוש, שמלפנים חשבתי שכך הוא. זה טוב מאוד לכתוב ספר תורה ואתה מעוטר בתפילין. ואפילו יותר טוב לכתוב כתבי הקודש בתפילין על ראשו, ככה חשבתי כל הזמן. אבל עכשיו שאני עוסק בדינים האלה של היסח הדעת, מפקפק אני בדבר. נראה לי שלא לעשות את זה. למה? למה? כי ראיתי בספר כף החיים, שמה בסימן שלנו בסעיף קטן ג' שאלה, הוא הביא שאלה דומה. מי שהיה מגיע, מתקן ספר תורה, בודק ספר תורה ביום שישי כדי להכין אותו לשבת. אז כשאדם מתקן ספר תורה ומגיע אותו, אז הוא כותב בפירוש, שמה הוא הביא כף החיים, דלב שפיר עבד, הוא היה רגיל לעשות את זה כשמעוטר, כשהתפילין של שחרית היה עדיין על ראשו. הרי זה יכול לקרות, נכון? תפילת שחרית, הוא עדיין התפילין שלו ברור, והוא מוציא ספר תורה כדי להכין אותו לשבת, והוא עובר על קריאת התורה בפרשת השבוע, כמו שהרבה עושים את זה, וזה מנהג מצוין. רק הוא היה עוסק שתפילין עדיין על ראשו. אז כותב בכף החיים, לב שפיר עבד. זה לא טוב לעשות ככה. למה? בגלל שעל כורחו, בזה שהוא שם לב למילים ולאותיות שיהיו שלמות, אז הוא מסיח דעתו מן התפילין, כדי לתת דעתו על הגהת ספר תורה. נכון או לא? כדי שלא יעשה טעות, נכון? אז הוא מוכרח לתת את כל מחשבותיו רק לספר תורה. ואם כן, ממילא הוא שוכח מהתפילין, נכון? אם כן, הוא לא פלט מהאיסור של היסח הדעת, לכן הוא אומר, והוא מביא את זה בספר חשוב, בשם ספר חשוב, אחד מהפוסקים הגדולים שמובא בנושאי כליו של השולחן ערוך, פתח הדביר, אחד מהגדולים ביותר. עוד א' שמה הוא מביא שלא טוב להגיע ספר תורה כשהתפילין על ראשו. אם כן, אנחנו מבינים שוודאי שלא כדאי לי גם אני לכתוב. אני אגיד לכם את האמת, אני זעירה דמין חבריה, כמובן, אני לא אומר שאני דוגמה, אבל אני נהגתי כמה פעמים שאחרי התפילה, כשאתם הולכים, אני שם את התפילין של רבנו תם, ואני יושב לכתוב כמה שורות בספר תורה שאני מכין עם ארצי השם לעצמי. אז הייתי עושה את זה עם התפילין של רבנו תם על ראשי, בחושבי שזה הכי טוב. עכשיו, אני מפקפק במנהג הזה אם ראוי לעשות או לא, ואני חושב שאני צריך עוד לעיין הרבה אם בכלל כדאי לכתוב בזמן שתפילין של רבנו תם עליי, מכיוון שאני ודאי, כי אני צריך לשים לב למה שאני כותב, אז ממילא אני ודאי מסיח דעתי מהתפילין. השאלה שאני עדיין מסתפק בה, האם גם כן ברבנו תם, בתפילין של רבנו תם צריך להיזהר שלא יהיה היסח הדעת או לא, אני בינתיים הפסקתי לעשות את זה, אני ממשיך לכתוב אבל בלי תפילין על ראשי, ואני אמשיך בכתיבה רק אחרי חליצת התפילין. מובן, אם כן, למדנו שאפשר לסמוך על הרי, רבנו יונה והראש, ושאין היסח הדעת אלא בקלות ראש, אבל גם כן, והוא כתב גם כן בספר פתח הדביר, שאין לגעור בסופר. כלומר, אם הסופר עדיין שם את התפילין על ראשו, לא לגעור בו. אבל על כל פנים הירא את דבר השם, נכון לו להיזהר. אז זה סתם שאלה מעניינת, שדווקא מצאתי בזה דבר שהוא היה רלוונט למה שהייתי נוהג, אבל יש עדיין כנראה מה לחפש לראות, כי סוף סוף יש, זה דבר נכבד למשל ללמוד תורה כשהתפילין של רבנו תם עליך. יש כאלה שאומרים, ואז ממילא יש לנו עוד פעם שאלה, הרי כשהוא עוסק בתורה ממילא הוא פטור. אמנם אין כאן בעיה, כי כשהוא עוסק בתורה הוא פטור מהיסח הדעת כמו שאמרנו, נכון?
אז ממילא אין שום בעיה. אז אם הוא שם את התפילין על ראשו, זה בסדר גמור של רבנו תם, יש בזה קדושה נכבדה. לגבי עיסוק בתורה, אני לא חושב שיש בעיה, אבל לגבי כתיבה של ספר תורה, יכול להיות שיש בזה באמת בעיה. וצריך עוד הדבר לעיון יותר. זה בנוכל.